פרשת השבוע, פרשת חוקת. כתוב, זאת חוקת התורה. התורה מצווה אותנו על מצוות פרה אדומה. ידוע שמצוות פרה אדומה נקראת בשם חוק. כתוב שאומות העולם היו שואלים את עם ישראל, מה המצווה הזו? מה יש בה? מה צריכים לומר להם? חוקה חקקתי וגזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. השאלה היא, מה המיוחד במצווה הזו שאנחנו צריכים להשיב לאומות העולם, להגיד להם, חוקה חקקתי, גזרה גזרתי, אין לך רשות לערער אחריה. ידוע הרי שפרה אדומה צריכה להיות הפרה אדומה שלא עלה עליה עול. איך אפשר לדעת אם עלה עליה עול או לא? אז כתוב שיש לה שני שערות שנמצאים במקום שמניחים עליה את העול, והשערות האלה עומדות. ברגע שמניחים עליה עול, אז השערות שוכבות ונשארות לשכב. זה סימן אחד. סימן שני, שהבהמה, ברגע ששמו עליה עול, אז העיניים שלה לא מסתכלים כמו עיניים פוזלות, לא מסתכלים באותו צורה. כי בהמה ששמים עליה עול, אז כביכול היא מנסה להסתכל כלפי מעלה עם העיניים שלה, ומפחדת מהעול ששמו עליה. אז הראייה שלה משתנה. זה שתי סימנים. זה הפירוש. חוקה חקקתי, הקדוש ברוך הוא חקק בבריאה שיהיה לפרה האדומה את שתי השערות הללו, וגזרה גזרתי שאם ישימו עליה עול, אז הראייה שלה תשתנה, תוכל לזהות לפי העיניים, ולכן אין לך רשות לערער אחריה. השאלה היא בכלל, מדוע עם ישראל צריכים להביא פרה אדומה? אז ידוע שמה שרש"י מביא בתחילת הפרשה, תבוא האם ותקנח צועת בנה, כיוון שחטאו בעגל, העגל זה הבן של הפרה. אז מביאים את הפרה, ועל ידי זה מחפרים על חטא העגל. אבל לכאורה מדוע צריך לחפר על חטא העגל? הרי כבר עם ישראל חיפרו על חטא העגל. איך חיפרו? כל אותם הרי אלה שעבדו עבודה זרה בעגל, כולם מתו, כמו שכתוב בתורה. אז השם צריך עכשיו עוד תוספת של כפרה. מה התשובה? התשובה היא שיש הרבה שעבדו עבודה זרה במחשבה. אלה שמתו, מתו בגלל שהם עבדו עבודה זרה במעשה. אבל אלה שעשו במחשבה, צריכים גם כן להניש. מדוע? שואלים אומות העולם את עם ישראל, מה המצווה הזאת שאתם עושים? מה תגידו בשביל מחשבה? הרי יש כלל שמחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. מחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. נו, אז מה יש אם עם ישראל חשבו לעבוד עבודה זרה? אם לא עבדו עבודה זרה, לא מגיע להם כלום. מה התשובה? אומרת הגמרא מסכת קידושין. כל מה שכתוב שמחשבה רעה, אין הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, זה רק מחשבה של סתם עבירות. אבל מחשבה של ללכת לעבוד עבודה זרה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה, כן נחשבת למעשה. אז לכן, זו התשובה שאנחנו משיבים לאומות העולם. חוקה חקקתי וגזרה גזרתי, בדבר הזה של עבודה זרה, אין לך רשות להרהר אחריה. למה אנחנו מביאים פרה אדומה? כיוון שהעניין של פרה אדומה בא על עבודה זרה. הייתי שאלו עבודה זרה, הרי חטאו רק במחשבה, כי אלה שחטאו במעשה כבר מתו. מה התשובה? אין לך רשות לערער אחריה, כיוון שפרה אדומה באה על חטא של עבודה זרה, ועבודה זרה גם לערער אחריה אין לך אפשרות. אז לכן זו הסיבה שמביאים את פרה אדומה. הגמרא מספרת שדמה בן נתינה, מעשה מאוד ידוע, דמה בן נתינה, הוא היה גוי, שבאו חכמי ישראל לקנות ממנו אבן, לאבני החושן. באו דפקו אצלו, ביקשו ממנו שימכור להם את האבן הזו. בא ואמר להם, אבא שלו יושן. המפתח של הכספת היה מתחת לכרית של האבא. הוא לא יכול להעיר את אבא שלו. כיבוד הורים, באו וניסו להוסיף לו עוד כסף. עוד כסף. כמה שניסו, לא הסכים. לא הסכים, הלכו. נפרדו ממנו. הקדוש ברוך הוא עשה לו נס, נתן לו מתנה. נולדה לו פרה אדומה בעדר שלו. פרה אדומה. והיו חכמי ישראל נצרכים לפרה אדומה, הלכו קנו את זה אצלו. ביקשו ממנו שימכור להם. אמרו לו, כל מחיר בעולם שתבקש אנחנו נותנים. אמר להם, אני מבקש ממכם רק את הכסף הזה שהפסדתי, אז שלא מכרתי לכם את היעלום, את האבן היקרה הזו בשביל אבני החושן. שילמו לו ונפרדו לדרכם. השאלה היא מדוע הקדוש ברוך הוא נתן לו שכר בפרה אדומה. מה הקשר בין האבן יקרה הזו לבין פרה אדומה?
יש פה מידה כנגד מידה? מי שמכבד הורים זוכה לפרה אדומה. נקרא מיוחד, מה הקשר בין זה לזה? אז יש בזה הרבה תשובות. אחד מהתשובות שמסבירים, שבעצם היה כתרוג גדול על עם ישראל. תראו איך יש גוי שמכבד את אבא שלו, בסדר גודל כזה, שמסוגל להפסיד כאלה סכומי כסף גדולים מאוד, העיקר לא להעיר את האבא. האם יהודים ככה גם כן נוהגים, ככה גם זהירים או שמעירים את האבא? האמת היא שיהודי במצב הזה חייב להעיר את אבא שלו. לא ללמוד מהגוי שהוא לא העיר את אבא שלו. כי מה הרצון של האבא? אם האבא עכשיו יתעורר והוא ישמע שאתה שלחת אותם, הוא ישמח או יהיה עצוב? עצוב. פשוט הוא ברור שאתה חייב להעיר אותו כדי לשמח אותו. זה הכיבוד הורים שלך. אבל על כל פנים, מבחינה גויית, הראש של הגוי, הוא הבין